את הסרטון הנוכחי אני מקדיש לנושא של החזרת החלקים של משחק הפירמידה לאריזה. מדובר בפירמידה הגדולה, זאת שכוללת 21 חלקים. הסרטון מוקדש לשני ודפנה החביבות שרכשו את המשחק לפני זמן קצר וביקשו עזרה במשימה הספציפית הזאת של החזרת החלקים לאריזה, ולכבודם אני עורך את הסרטון הזה. כרגיל בסרטונים האלה, לפני שנתחיל לעסוק בבעיה המסוימת שלה אנחנו נדרשים, מספר מילים לאלו שלא מכירים את המשחק, כמה מילים על המשחק באופן כללי. מדובר במשחק חשיבה, בפאזל תלת ממדי, שהייחוד שלו הוא בכך שהוא רב משימתי. מדובר במשחק שהמשימה שלו היא לא רק לפרק דבר מה ולבנות אותו בחזרה, אלא אנחנו פה מדברים על משחק שמאפשר התמודדות, במקרה הספציפי הזה עם למעלה מ-100 משימות, למעלה מ-120 משימות יותר נכון, שמאוגדות בחוברת שמצורפת למשחק. הנה החוברת כוללת פרקים שונים, כשבכל פרק יש משימות מסוג שונה. הפרק הראשון נקרא משימות מילוליות, שבפרק הזה אנחנו נדרשים או מוזמנים ליצור מבנים שונים בהתאם לאיורים שמופיעים פה. הפרק השני הוא נקרא משימות מילוליות. פה כבר אין איורים, אין איזשהו רפרנס חזותי, אלא אנחנו בעצם נדרשים לפעול בהתאם להנחיה מילולית, כן? הנחיה מילולית שכתובה. לפעמים יש איזה איור אחד או שניים שבאים להמחיש את הדבר, אבל בעיקרון ההנחיה היא מילולית. זה באמת פרק שהוא יותר קשה, המשימות בהם יותר קשות, יותר מופשטות, ויש בו הרבה מאוד משימות כאלה. האחרונות שבהם ברמות קושי מאוד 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 גבוהות. הפרק השלישי והאחרון, זה הפרק שבו אנחנו נעסוק היום, נקרא משימות פירמידה, והפרק הזה מתייחס להרכבה של המכלול כולו, בניית כל הפירמידה מכל חלקי המשחק, אבל אנחנו עושים את זה בדרכים שונות. יש פה בפרק הזה התייחסות ל-31 בניות שונות. אנחנו כמובן לא נתייחס לכולן, אנחנו נתייחס לשתיים, לבנייה אחת שהיא בעיניי אחת הקולות ביותר, ולבנייה אחרת שהיא אחת הקשות ביותר. כמו שאמרתי, יש כאן 31 אפשרויות לבנייה, 31 אפשרויות שונות של בניית הפירמידה. כמובן שקיימות אפשרויות רבות הרבה הרבה יותר, מאות, אולי אלפים. לא עשיתי אף פעם חישוב של הקומבינטוריקה, אבל בוודאי יש כמות עצומה של בניות אפשריות. ה-31 הבניות האלה שמופיעות כאן הן בניות שהתוצאה הסופית של בניית הפירמידה יש בה איזשהו עניין מיוחד. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לגשת לענייננו. זאת הפירמידה, היא כוללת 21 חלקים משלושה סוגים, אנחנו מיד נכיר אותם, אבל לפני שנפרק אותה, נשים לב שמדובר בפירמידה ריבועית, כן? מה זה אומר פירמידה ריבועית? פירמידה שהבסיס שלה הוא ריבוע. ואם אנחנו מסתכלים היטב על הבסיס, אנחנו רואים שהריבוע הזה מחולק ל9 ריבועים. 3, 3 ו3, כן? וזה בעצם נתון שאם אנחנו זוכרים אותו, בניית הפירמידה בדרך הפשוטה או בדרכים הפשוטות יותר, היא באמת הופכת למשימה יחסית קלה. אוקיי, עכשיו נפרק את הפירמידה, נפרק את החלקים ונמיין אותם. בתחילה החלקים הבהירים, יש לנו 14 כאלה,
צורתם של החלקים היא צורה של מנסרה משולשת. הנה כל ה-14. וחלקים קהים, שאותם גם ניתן לחלק לשתי קבוצות. קבוצה אחת היא של פירמידות שהן פירמידות משולשות, כן? ושיש 2 כאלה, והקבוצה האחרת היא קבוצה של 5 פירמידות שהן פירמידות ריבועיות. זאת אומרת, זאת פירמידה שיש לה בסיס ריבוע ושאר הפאות הן משולשות. פה אמרנו פירמידה שהבסיס שלה הוא משולש ושאר הפאות הן משולשות גם כן. צורת המנסרה, בדומה לצורת הפירמידה, יש לה גם כן פאה ריבועית אחת. אוקיי? ואנחנו מתמקדים בפאות הריבועיות כיוון שאנחנו אמרנו קודם שהריבוע שהבסיס של הפירמידה הגדולה שאותה אנחנו מבקשים לבנות הוא ריבוע, שאמרנו שניתן לחלק אותו ל9 ריבועים, כאשר כל אחד מהריבועים האלה הוא למעשה או פאה ריבועית של מנסרה או פאה ריבועית של פירמידה. ובאמת המסקנה הפשוטה והמהירה והשימושית כשאנחנו באים ליצור את הפירמידה היא לדאוג להניח על הבסיס של המשחק 9 פאות ריבועיות של חלקים, וזה לא משנה אם אנחנו נניח פאות ריבועיות של פירמידה ריבועית או פאות ריבועיות של מנסרה. אוקיי, אז בואו אנחנו מיד נתחיל בבנייה אחת שהיא הבנייה אולי הפשטנית ביותר. אנחנו נתחיל מזה נתחיל לעבוד עם המנסרות ונניח את הפאות הריבועיות. נתחיל מהפאה, כאשר החוד, כן, כשאנחנו מניחים את הפירמידה, את המנסרה על הבסיס הריבועי, אז יש איזו נקודה שהיא חדה, החוד פונה לכיוון מסוים, הצידה. כמובן שאנחנו לא נפנה אותו לכיוון שהוא בולט מהבסיס, כן? אנחנו נקפיד שהוא יהיה בתוך מתחם הבסיס, ואנחנו ניצור מין מסגרת כזאת של מנסרות שתכלול 8 מנסרות. הנה, אני מקרב את זה, אנחנו רואים את המסגרת הריבועית של התשתית של הפירמידה, ויצרנו פה מסגרת של מנסרות שכולן מונחות על הפאות הריבועיות שלהן. עכשיו נשאר לנו פה במרכז ריבוע ריק, שאנחנו יכולים למלא אותו או עם פירמידה או עם מנסרה. אנחנו נניח עכשיו במרכז, ככה לצורך הסימטריה בשלב זה, נניח פירמידה ריבועית במרכז, ואז אם נסתכל מלמטה נראה יפה את הריבוע של הפירמידה הגדולה, שבנוי מ9 ריבועים, 8 מהם שייכים לחלקים שהם מנסרות, והמרכזי הוא הריבוע ששייך לחלק שהוא פירמידה ריבועית. ועכשיו אנחנו צריכים למלא את החלל שנוצר פה בשכבה הראשונה. אנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו מניחים את החלקים, את המנסרות, הפעם אנחנו מניחים אותם הפוכות, שהריבוע פונה כלפי מטה. אז אני מניח אחד בצורה כזאת, ואז אני רואה שנוצר לי פה איזשהו חלל. החלל הזה, יש לו צורה של פירמידה משולשת, ואני מיד אמלא אותו עם אחת הפירמידות המשולשות שיש לי. ואני אעשה את זה בצורה סימטרית בצד השני, כן? כאשר הפאה הריבועית של המנסרה פונה כלפי מעלה, ושוב נוצר לי כאן חלל, שגם אותו אני אמלא עם פירמידה משולשת. שני החללים שנותרו הם חללים שצורתם פירמידה ריבועית. אני שם אחד פה, ובזה למעשה יצרתי
שכבה ראשונה של הפירמידה הגדולה, כשאנחנו מיד נראה שאנחנו בעצם בסופו של דבר נגיע לשלוש שכבות. השכבה השנייה, אנחנו נבנה ממנסרות שוב, נניח פאה ריבועית של מנסרה על כל אחד מהריבועים שיש כאן, כן? הקומה העליונה, או התקרה, או הגג של השכבה הראשונה, הגג הזה, או התקרה הזאת, בנויה מארבעה ריבועים, 2 קהים, 2 בהירים. אני מניח על כל ריבוע של מנסרה, ואני יוצר פה שוב מסגרת בדומה למה שעשיתי קודם, אבל הפעם המסגרת תהיה קטנה יותר, היא תהיה בנויה רק מארבע מנסרות ולא מ8 כפי שהיה קודם. עכשיו יש לי פה חלל בצורה של פירמידה ריבועית, אני ממלא אותו, השלמתי את הקומה השנייה, והקומה השלישית והאחרונה בנויה מחלק אחד בלבד, שזה הפירמידה הריבועית שנותרה לי, ובזה סיימתי את מלאכת ההרכבה בצורה שמה שמיוחד בה זה שהדוגמה שנוצרת על כל פאה היא אותה דוגמה. זאת אומרת, יש לנו תחתית בהירה והחלק העליון כהה, ואותו דבר אנחנו רואים מכל כיוון, כן? וזה באמת, ובגלל התכונה המיוחדת הזאת, זאת באמת אחת הבניות שמופיעה פה בפרק משימות פירמידה. אנחנו רואים פה את הדוגמה שנוצרת, כן? תחתית בהירה וקודקוד עליון כהה. זאת הבנייה הראשונה למעשה, היא אחת הבניות הפשוטות. עכשיו אני מיד רוצה לעבור ולהדגים בנייה אחרת שלכאורה אין הבדל, מבחינת התוצאה הסופית אין הבדל גדול, אבל מבחינת רמת הקושי ההבדל הוא גדול מאוד מאוד. מה שאני רוצה לשאוף עכשיו זה שגם הפסגה של הפירמידה תהיה בהירה, זאת אומרת שאנחנו נגיע למצב שכל החלקים הכהים יהיו קבורים בפנים, ומבחוץ יראו רק החלקים הבהירים. זאת כבר בנייה קשה הרבה יותר, ואני עכשיו אנצל את ההזדמנות על מנת להדגים אותה. אז נפרק עוד פעם. ואנחנו עכשיו נתחיל מזה שנציב פירמידה ריבועית במרכז. ונחבר אליה שתי מנסרות שמונחות באופן מנוגד, כן? אחת עם אחות כלפי ימין, למי שמסתכל מכיוון המצלמה, והשנייה לכיוון שמאל. יצרתי מין פס כזה שבמרכזו יש פירמידה ריבועית. עכשיו אני אניח עוד פעם עוד 4 מנסרות בצורה סימטרית, יוצרת משהו שהוא דומה קצת לאות H. אוקיי. ועכשיו ניקח עוד 2 מנסרות ונפנה אותן בריבועים שנותרו לי, כן? נותרו פה 2 חללים, 2 מקטעים ריבועים חשופים. אני מנצל את זה על מנת להניח עוד 2 מנסרות, אחת פונה שמאלה, אחת פונה ימין. במרכז, סמוך לפאות החשופות של הפירמידה שמונחת כאן, אני מניח משני הצדדים פירמידות משולשות, ובשני החללים שנוצרו לי אני מניח 2 פירמידות ריבועיות הפוכות. עכשיו פה מגיע הפעולה המיוחדת. לכאורה הייתי יכול להניח פה פירמידה, מנסרה בצורה הפוכה ולהשלים שכבה, אבל זה לא יביא אותי לתוצאה הרצויה.
אני נדרש עכשיו להניח את המנסרה בצורה מיוחדת, בצורה כזאת שהחוד הזה שדיברנו עליו פונה כלפי מטה, והפאה הריבועית, הנה הפאה הריבועית, אני מחזיק את המנסרה כך שהפאה הריבועית היא בעצם לא פונה כלפי מעלה, אלא היא בעצם אופקית, היא אנכית, סליחה, היא אנכית. ואני מקפיד שהחוד יהיה פונה כלפי מטה, מניח עם מנסרה אחת בצד אחד ואת המנסרה השנייה באופן סימטרי בצד השני. ועכשיו נוצרו לי פה שני חללים שאני יכול להתאים לתוכם פירמידה ריבועית, אבל הפעם אני לא אניח את הפירמידה בצורה שאנחנו רגילים בדרך כלל כשהבסיס הריבועי שלה כלפי מטה, אלא אני אפנה את הריבוע הצידה באופן אנכי, כך שהוא יחפוף את הפאות הריבועיות של המנסרה, אחד מהצד הזה ואחד מהצד הזה. עכשיו אנחנו לוקחים שתי מנסרות נוספות ומניחים את הפאות הריבועיות שלהם על הפאות הריבועיות של הפירמידות ההפוכות, אחת לכאן ואחת לכאן. לוקחים את שתי המנסרות שנותרו לנו, מחברים אותם בפאות הריבועיות שלהם. כן, אפשר לעשות את זה בדרכים שונות. אנחנו מחפשים, מסובבים אחת כנגד השנייה עד שאנחנו מוצאים מצב שיוצר לנו את צורת הפסגה של הפירמידה. ואת שני החלקים האלה ביחד אנחנו מניחים, והנה יצרנו את הפירמידה המבוקשת, פירמידה שאנחנו קוראים לה פירמידה לבנה, אחת הבניות הקשות מבין 31 הבניות שמופיעות כאן בדף. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה להכניס את המשחק לאריזה, ולאחל לדפנה ולשני ולכל האחרים שמעוניינים בזה התמודדות מוצלחת עם המשימה הזאת ועם משימות אחרות שהמשחק הזה מציע.